טוב, אז אני מתחיל מגילוי נאות. איזה ספר שנקרא חי הצעות לישראליות בעריכת תמר הרמן ואופר שיף. תכף יראו לכם את התמונה. גילוי הנאות שגם לי יש פרק בספר הזה, אבל לא בגלל זה אנחנו מדברים עם אחת האורחות תמר הרמן, פרופסור תמר הרמן, האוניברסיטה הפתוחה והמכון הישראלי לדמוקרטיה. אהלן תמר, מה שלומך? היי, אני, מה שלומך אתה? טוב, תודה, את יודעת, אני צריך עכשיו להתחיל עם איזה מיליון גילויים נאותים שהיית פעם המרצה שלי ושעבדנו יחד ולא אבל בואי נדבר, כי האמת היא, זה ספר מצוין, קראתי אותו והעותק נמצא אצלי ביד. ספרי לנו על מה חי ההצעות לישראליות. אוקיי, הספר הזה בעצם הוא אמור היה להיות, ולא יצא, ספר פותח לסדרה שקוראים לה ישראלים. זה ספר שהמתכונת שלו פיזית היא מאוד קטנה. הרעיון שלנו היה לעשות ספרים שהם גם קטנים וגם זולים, ובפנטזיה הרעיון היה שזה יעמוד על מה שכרגע נראה באמת פנטזיה, על איזה סטנד כזה בסטימצקי בנטבג. שמישהו רוצה לקחת ולדון בשאלה, לקרוא, להעמיק קצת יותר בשאלה מבוססת מחקר על נושא שמעניין אותנו כישראלים. ובעצם הרעיון היה לקחת בספר הזה הצעות של אנשים באמת מכיוונים מאוד מאוד שונים, כאלה שחיים בארץ וכאלה שלא חיים בארץ אבל מגדירים את עצמם ישראלים, אלה שחיים בארץ והם ערבים אז הם אוכלוסייה ילידית, והם מגדירים את עצמם ישראלים, ואלה שעלו ארצה והם אפילו לא יהודים ומגדירים את עצמם ישראלים, ואלה שהם בימין וכאלה שבשמאל, נשים וגברים, צעירים ומבוגרים, ושאלו אותם שאלה אחת, מה בעיניך ישראלי? והאם אתה מרגיש את עצמך ישראלי או מרגישה את עצמך ישראלית? והדרישה הייתה לעשות את זה בקיצור נמרץ, משהו כמו 4-5 עמודים, להביא את האישי אל הקולקטיבי. ובאמת קיבלנו תשובות מתשובות שונות, חלקן מאתגרות, אני כמו המאמר שלך, שבעצם כתבת אני, בסוגריים, לא ישראלי, ואני רוצה להגיד לך שדווקא מהמאמר שלך עולה תשוקה עצומה כן להיות ישראלי. ברור. עם הרבה כאב. ברור. לא מרגיש ישראלי, כמובן שזה לא הפניית גב שאומר, אוקיי, אני לא רוצה להיות ישראלי, מאוד רוצה להיות ישראלי, ומה שמתברר, אני חושבת שכמעט כולם מרגישים באיזשהו מקום, איזשהו סבך כזה, של השתייכות וניכור. כי לא היה לנו אף מאמר אחד, דתיים וחילונים וכאמור צעירים מבוגרים בארץ ולא בארץ, שהרגיש לגמרי שלם, או יכול היה לשים על הדפים, איזו תפיסה של ישראליות שהיא עגולה, שהיא שלמה, שהיא לא, היא לא באיזשהו מקום, אין אליה שריטה או דפיקה או שבר. ואני חושבת שזה מה שמעניין, שבעצם יש לנו איזושהי ישראליות מדומיינת, שכאילו יש למישהו אותה, ובפועל גם אנשים שלכאורה עולים על, עונים על המפרט של מי הוא ישראלי אסלי, לא מרגישים ישראלים, מכל מיני טעמים לגמרי. ואני גם אוסיף משהו, את יודעת, תמר, אני, כשקיבלתי לידי את הקובץ, הדבר הראשון שעשיתי, וכולם עושים את זה, מי שאומר שהוא לא עושה את זה הוא שקרן, אתה מסתכל מי כותב איתך. אתה רוצה לראות מי האחרים, מי הקבוצה. ועל פניו, אני אומר, מודה ומתוודה, המחשבה בראש שלי הייתה, תמר ואופר השתגעו. מה הקשר בין האנשים האלו? וקריאה של הספר, וקראתי הכל, קראתי פעמיים, וקריאה של הספר הזה מראה פה עבודת חשיבה יוצאת דופן. במגוון ובעומק של הטיעונים גם. למרות שזה קצר, זה מאוד לא אקדמי, צריך להגיד את זה. זה לא אקדמי במובן מסוים של המילה. אם אתה חושב שלהיות אקדמי זה להכביר הרבה מילים והרבה הערות תחתית, אז אולי, אבל יש פה הרבה מהחוויה האישית, והיום אנחנו יודעים שגם כתיבה אקדמית כבר מכניסה הרבה מהחוויה האישית. כן. אבל השאלה שלך על המגוון, אנחנו בנינו מטריצה, לפני שפנינו לאנשים, ואנחנו אמרנו, אנחנו רוצים שיהיה כך וכך וכך וכך, גיל ומגדר ומוצא והשכלה ודתיות וכדומה,
פנינו לאנשים, ואם מישהו אמר לנו לא, אנחנו חיפשנו, או מי שאמר כן מילא את התא שלו במטריצה, אבל מי שאמר לנו לא, אנחנו חיפשנו את ה-functional equivalent שלו, זה אולי באיזשהו מקום, איזושהי מורשת מהעבודה היומיומית שלי, כשאני עושה מדגמים, בדרך כלל אני, בתקופה האקדמי שלי, אני עושה הרבה סקרי דעת קהל, וכדי לבנות מדגם מייצג, אתה בונה כזאת מטריצה. כן. זה בדרך כלל לא מלבד שעושים מחקר איכותני, אבל בדיוק זה מה שעשינו, ואמרנו, אנחנו צריכים אנשים, עכשיו, לא הצלחנו להשיג אף חרדי פארטקור, כן. הייתה לנו בעיה, אבל חוץ מזה אני חושבת שהצלחנו לעשות קולקציה טובה. אז אני רוצה ברשותך, תמר, אני רוצה לצרף מישהי מתוך הקולקציה, קסניה סבטלובה, עמיתת מחקר בכירה במכון למדיניות ואסטרטגיה ובמכון מתווים, חברת הכנסת לשעבר, ערב טוב, קסניה, מה שלומך? ערב טוב, אני, ערב טוב, תמר, מה שלומכם? אני טוב, תודה, קסניה, יש לי שאלה. מה את מעדיפה, לצאת עם רוסים או עם ישראלים? תשמע, כרגע, בגלל שאני נשואה, אתה יודע, באושר ובאושר, לבחור שהוא יוצא ברית המועצות, אז אני לא מעדיפה לצאת עם אף אחד. שתדעי לך, קסניה, את ואני זהים. גם אני באושר ובאושר חבר שלי יוצאת ברית המועצות לשעבר כבר מעל 2.5 עשורים. נו, אז אתה רואה מה זה? תשמעי. אבל מלכתחילה אני לא חושבת שהייתה לי העדפה. באיזשהו שלב התחלתי ככה להבין מחברות שלי שמבחינתן לצאת עם מי שנולד פה, כן, אז הם תמיד בסביבה שלנו קראו להם הישראלים. הישראלים זה היה ברור שזה צברים, ואנחנו לא קראנו לעצמנו לא ישראליות, אבל ברור שיש את העולים ויש את הישראלים. ואם כבר יוצאים עם ישראלים, אז זה כבר וואו, כאילו זה כבר משהו שונה, ואולי זה אפילו משהו יותר משודרק. וככה, אתה יודע, זיכרונות מתחילת שנות ה-90, אמצע שנות ה-90, כנערה מתבגרת, כן, בסביבה של נערות מתבגרות אחרות שכולן עולות. אני זוכרת את זה היטב, כן, השיחה הזאת על, אז טוב, בסדר, אז מה החבר שלה ישראלי? באמת, באמת, כאילו, כן, ואיך זה מסתדר, ומה, מה זה אומר בעצם? ככה, אתה יודע. אבל את יודעת, את עשית פה מעגל מדהים, כי את, מעבר לזה שאת הגעת לפה מברית המועצות לשעבר, את ממש קנית לעצמך פה חלקת אלוהים, למדת מזרח תיכון, למדת ערבית, מדברת ערבית, עושה המון עבודות סביב זה. זה החיים שלך בעצם, אני שמעתי אותך מדברת ערבית, זה מדהים. כאילו, את מאסטר בשפה, וכל זה גורם לך להרגיש היום פחות או יותר ישראלית. תראה, אני חושבת שגם אם הייתי עוסקת בדברים אחרים, אני הייתי מרגישה ישראלית. כי אני בוודאי ובוודאי לא רוסייה מבחינת של, אתה יודע, להרגיש את ההזדהות עם המדינה הרוסית. אני לא שם, אני גם לא גדלתי במדינה הזאת, אני גדלתי במדינה שכבר איננה. זה משהו שמשותף לכל העלייה שלי, משעלה עד שנת 91, 92. אנחנו עלינו במדינה שזהו, התרסקה, היא נעלמה, זה כמו אטלנטיס. במובן מסוים. המדינה הרוסית המודרנית לא מייצגת אותי, בכלום. המדינה שאני גרה בו, שאני מגדלת בה את ילדיי, ואני בונה את הקריירה שלי, אז נכון שקריירה שלי ככה מבחינת הרבה ישראלים, היא ככה קצת אקזוטית, כי תמיד שואלים אותי, אבל את רוסייה, אז מה לך ולמזרח תיכון? ואני תמיד אומרת להם, תשמעו, אם נגיד אמא שלי הייתה מחליטה אחרת, ולא היינו עולים בשנת 91, גם מן הסתם הייתי עוסקת במזרח תיכון, כי אני כבר התחלתי להתעניין בזה בגיל מאוד צעיר. וזה אפילו לא הייתי יודעת אם זה היה קשור בישראל. אבל כן, אני חושבת ש... מה שאמרה תמר עכשיו, אני הזנתי לשיחה שלכם, יש תחושה של גם שייכות וגם יש תחושה של ניכור, וזה הכל בא בערבוביה. ולעולם, לעולם, אני חושבת שמי שעשה את העלייה, ולא משנה באיזה גיל, הוא תמיד ירגיש קצת שונה, הוא ירגיש אחרת ממי שנולד פה. אני חושבת שזה חד וחלק, וכמה שאני מדברת יותר ויותר עם אנשים שבין אם הם עלו בשנים האחרונות, או הם כבר חוגגים 50 שנים בארץ, עדיין יהיו הזיכרונות משם, הם היו זיכרונות שלך פרטיים, שלך פרטיים, או שיהיו זיכרונות של בית אבא, בית סבתא, וזה משהו שאני חושבת שזה יפה. אין יותר געגועים למרפסת במוסקבה. תראה, הגעגועים הם לא למקום פיזי ספציפית, כי אני הרי יכולה לנסוע למוסקבה, מתי שאני רוצה פחות או יותר, וגם אבא שלי גר שם עד היום, ויש לי הרבה חברים חדשים וישנים, אבל הגעגועים הם לאותו מקום המיוחד שאנחנו קוראים לו ארץ הילדות. כן. הגעגועים הם לשם. המקום הזה הוא לא קיים כבר.
אז אני יכולה להגיע למוסקבה כמה שאני רוצה, אני לא אשחזר את התחושה הזאת. לעולם לא חשבתי לחזור לשם, לעולם לא חשבתי לבנות את חיי שם, אבל אני כן מאוד מתרפקת ואני מאוד אוהבת את הזיכרונות שלי, של קסניה הקטנה שגדלה במקום מאוד מיוחד, שאני מאוד אוהבת אותו, אבל כרגע הוא לא הבית שלי. קסניה סבטלובה, תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב. תודה רבה לכם. תמר, שאלה אחרונה, אולי הישראליות היא כמו אותו פנטום שמתאר בספריו בנדיקט אנדרסן בזהות המדומיינת הזאת? אולי אין ישראליות בעצם? אין ישראליות, הייתי אומרת, אחת שהיא מאוד יציבה, אבל שאיננה משתנה. יש המון סוגים של ישראליות, ואני חושבת שזה מה שיפה. האם אתה היית רוצה לחיות במדינה שיש לה רק הגדרה אחת? אני חייבת כאן לתת לך איזושהי חוויה אישית בהקשר הזה. לכאורה, קורות חיי שמים אותי במקום הישראלי לחלוטין, כן? אני לידת הארץ, אמא שלי לידת הארץ, גבעתיים, אשכנזיה, חולות ושבש ושוקו. של ילדות, אין לי, לא, המערכת לא סרטה אותי אף פעם. אבל יותר ויותר, יש לי הרגשה שמבוססת על התייחסויות של אנשים אחרים, שזה איזשהו זן הולך ונעלם, וטוב שהוא נעלם, ואחראי לכל החולאים בחברה הישראלית. זאת אומרת, אני ושכמותי מרגישים היום במידה רבה שהישראליות שלנו היא ישראליות שולית ומותקפת. ואז אתה בא ואומר, אוקיי, אז מה המרכז ומה הפריפריה? לא במובן של מרכז ופריפריה גיאוגרפית, של המרכז ופריפריה חברתית, פוליטית, מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אין כאן אף אחד שמרגיש כאן היום שזה שלו. כן. אני מבין. פרופסור תמר הרמן, תודה שהצטרפת אלינו. רגע, אל תורידו אותה, כי אני רוצה שתקשיבו. אין פה תשובה אחת בספר הזה, אבל יש פה עשרות כיוונים לדיונים. כדאי לכם. חי הצעות לישראליות בהוצאת למדה, ספר קטן, כמו שאמרה תמר, הוא גם ספר מאוד זול, מתוך מטרה שיקנו אותו, להבנתי. נכון, תמר? בדיוק זאת הסיבה. אז גשו לחנות ספרים הקרובה אליכם, תקנו את הספר הזה, תוכלו גם להגיד לי מה חשבתם על מה שאני כתבתי. שיהיה לך ערב טוב, תמר הרמן, פרופסור תמר הרמן, תודה רבה שהצטרפת אלינו. ביי, אני. ביי, תודה לך. תודה לכם שהייתם איתי, שעה וטיפלה, אוהב אתכם מאוד, שיהיה לכם סוף שבוע רגוע, שקט, חם, נעים, בלי מחלות. אנחנו נתראה, אם ירצה ראש הממשלה ללא סגר ביום ראשון, ואם לא, אז ביום שלישי. נעלה טוב. We'll be right back.